חד משמעית. אנחנו יוצאים לדרך, כדור ראשון של מכבי תל אביב. את לז'יז'יץ', תומאס לא יכול לתת לז'יז'יץ' להתמקם לפניו ולהיות קרוב לטבעת, ואז הוא נועל אותו, ואז קל לו עם חצי הוק פנימה. הנה קוטי קלאר. עכשיו מגיע גם קלו יארו. לייזר. לוקח את אייזנדורף פנימה, הוא מניח את השתיים יפה מאוד עליו. פעולה מצוינת של אייזנדורף בהגנה, שסוף סוף עירת את המסירה הזאת לז'יז'יץ'. דורסי. ז'יז'יץ' מקבל, ז'יז'יץ' מפנה את דרכו באלגנטיות. זה היה אבל יותר תוקף מאשר פעם קודמת. ושלוש, הרצליה 0-2. גדי מנער את ההגנה מעליו, משאיר את זליקוביץ' אולי לשלשה הראשונה, אמנם. עד עכשיו הרצליה איבדה שני כדורים, אנחנו זוכרים את המסירות האלה לקוטי קלאק, אבל עכשיו העיבוד הזה, העיבוד השלישי, זה המפתח ביד אליהו שאתה משחק נגד מכבי, אסור לך לאבד כדורים ולגרום לפאסבול. זליקוביץ' מוליך את המתפרצת עכשיו, ושם את השתיים, יפה, אבירם זליקוביץ', אנחנו יודעים שכשהוא היה... מכבי תל אביב עם די ברטולומאו, לא מצליחה לייצר יותר מדי משחק ריצה, די ברטולומאו יורה, השלשה הכי קשה מבין השלוש של הקאר. קרביץ, סנדי כהן שומר קשוח, הסתבך בכדורים מולו, זה מסוכן, הלך הכדור. עכשיו למכבי תל אביב, יש את קלויארו ויש שתי נקודות קלות. זוסמן מסתנן, זוסמן אוכל את הסל. גדי עכשיו, שניות אחרונות, מה עושה גדי? הוא משאיר אפילו זמן לבלייזר בשנייה האחרונה. יואו! בלייזר מדייק, ואתה יודע מה, זה היה קרוב אליי, גם הייתה עבירה עליו. בלייזר הוא טוען שהיה פאול, אבל פה גדי היה צריך לשחרר את הכדור ולא, אתה יודע, להתמקד בכדרור הזה. מה שקובע זה המנורות, והמנורות אומרות בזמן. ז'יז'יץ'. זוסמן, זה מתחיל להיות מסוכן. צריך לזכור, אתה יודע, כבר עשו חשבונות בהתחלת העונה, ש-17 ניצחונות הספיקו למקום 8, 18, שפר הרחמה מגיע ל-19 ניצחונות, כי אתה בא, ז'יז'יץ' שיש לו את הטכניקה הטובה בעמדות האלה, במיוחד בליגה. לא עומד מולו כאן טאוורס או בכושרה הנוכחי. טיים ז'יז'יץ' מעלה ל-21-2 ותוסיף את קריס ג'ונס 23-3 מעכשיו לסיום רבע מספר 3 ג'ונס לז'יז'יץ', אלישי קדיר לא יכול להיות פה והשאלה היא... תקל כאן, קוטי קלארק לא עושה את הדיניי, לא, אתה יודע, לא קופץ פנימה. גדי מתחיל את הדהרה, איזה סטיישן מוב יפהפה, איזה סל גדול של גדי, עושה כאן פעולה נוראית. עושה פה מהלך ההיסוס הזה. זה חבל, כי אתה יודע, כי עומרי כספי ראינו אותו בגמר גביע ווינר, חוזר לאט לאט מהפציעה הקשה שלו. ג'ונס. היידגר שם עליו ידיים, ג'ונס צעד לאחור, פעולה יפה מאוד. 19 נקודות במדעי ארצות הברית שניצחה את איי הבהמה במוקדמות אליפות האמריקות של פיבה. יורד מעט. בספרופולוס זוהם, יכניס עכשיו את זוסמן כדי להדק קצת יותר את ההגנה. קריס ג'ונס מקבל כזאת קלות לזרות שספרופולוס הפעם שם בצדדים שחקנים שהם חיליה קצת יותר טוב ממה שהוא פתח איתם. קאנון עכשיו לקלארק, ושוב, מי שקיבל את ההתחלה, את ההחלטה הנכונה, תומאס, בתחילת המהלך. גדי חותך את הצבע, מוצא את קאנינגהם, אבל מה הוא עושה היום? שלושה מול אחד, דורסי, סל ועבירה. דורסי! בלייזר בסיבוב, אוהב לשמוע את הבאזר, לשחרר רגע לפני. מכבי תל אביב, ממשיכה לניצחון. שישי ברציפות, וגם הוא בהפרש גדול מאוד, 98-75.
הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל